שלום, זה הסרטון השני בסדרת הסרטונים בנושא בעיות גיל מילוליות. הבעיה הראשונה כבר מוצגת על המסך, והשאלה היא, סלמן בן 108, הנתונים דמיונים לגמרי, כן? כל קשר למציאות מקרי בהחלט. ובכן, גילו של סלמן הוא 108, ויונתן בן 24. כמה שנים יעברו עוד שגילו של סלמן יהיה בדיוק פי ארבעה מגילו של יונתן? נחשוב איך לפתור את הבעיה. הנעלם הוא מספר השנים שיעברו. ציין את הנעלם ב-Y. Y הוא מספר השנים שיעברו עד שגילו של סלמן יהיה פי ארבעה מגילו של יונתן. ובכן, אם סלמן הגיע לגיל המופלג של 108 שנים, בעוד Y שנים, סלמן יהיה בין 108 ועוד Y שנים. נרשום זאת, גילו של סלמן בעוד Y שנים שווה ל-108 ועוד Y. גילו של יונתן בעוד Y שנים יהיה 24 ועוד Y. עד כאן החישוב פשוט למדי. הגיל כיום ועוד Y. מה עוד ידוע לנו בשאלה? נאמר בה כמה שנים יעברו עד שגילו של סלמן יהיה בדיוק פי 4 מגילו של יונתן. בדיוק פי 4. המילה בדיוק חשובה. כבר כיום גילו של סלמן גדול מגילו של יונתן ביותר מפי 4. אך השאלה היא, מתי בדיוק יהיה גילו של סלמן פי 4 מגילו של יונתן? בעוד Y שנים יהיה סלמן בין 108 ועוד Y. נרשום זאת, 108 ועוד Y. ובעוד Y שנים יהיה גילו של סלמן פי 4 מגילו של יונתן, פי 4 בדיוק. יונתן יהיה אז בין 24 ועוד Y. אנחנו מקבלים את המשוואה 108 ועוד Y שווה ל-4 כפול 24 ועוד Y. נפתור אותה. חשב 4 כפול 24 שווה ל-96 ועוד 4Y. המשוואה המתקבלת היא 108 ועוד Y. אין טעם להתעכב על החישוב. 3y שווה 108 פחות 96. 3y שווה 12, נכון? 108 פחות 96. מכאן y שווה 4. וזאת החישובים האלגבריים שעשינו. מצאנו שבעוד 4 שנים גילו של סלמן יהיה בדיוק פי 4 מגילו של יונתן. נבדוק את התוצאה. אם קיים סלמן בין 108, בעוד 4 שנים הוא יהיה בין 112. יונתן בין 24, קיים בעוד 4 שנים הוא יהיה בין 28. יחס הגילים הוא 28 כפול 4 שווה ל-112. פי 4 בדיוק, והתשובה נכונה. הצלחנו בפתרון הבעיה. יפה. נפתור בעיה נוספת. בבעיות מסוג זה אנחנו מנסחים את הנתונים ששאלה מספקת באופן אלגברי, באמצעות משוואות. ופותרים אותן. נרשום את הבעיה הבאה. גילו של תרוש כיום גדול פי 5 מגילו של ארמן. לפני 85 שנה, אנחנו מדברים על טווחי זמן ארוכים מאוד, גילו של תרוש היה גדול פי 10. הולך לצאת מוזר. גילו של תרוש היה גדול פי 10 מגילו של ארמן. בין כמה ארמן כיום? זו בעיה מעניינת. ננסה לפתור אותה. כמו בבעיות הקדומות, נבטא את הנתונים באופן אלגברי. הפעם נציג את הנתונים גם בטבלה, כפי שעשינו בסרטון הראשון בנושא.
אנחנו מנסים למצוא בין כמה ארמן כיום. ובכן נרשום, ארמן היום, העמודה השנייה בטבלה, הזמן שבו דנה השאלה לפני 85 שנה. ציין אותו, לפני 85 שנה. לפני עידן ועידנים. וואו. נוסיף את שמו של תרוש, ארמן ותרוש. נעים מאוד, שאלה מעניינת, לא? הנעלם שלנו הוא גילו של ארמן כיום. נסמן אותו ב-X. בשאלה נאמר שגילו של תרוש כיום גדול פי 5 מגילו של ארמן. גילו של תרוש כיום גדול פי 5 מגילו של ארמן. אם ארמן בין X, תרוש בין 5X. לפני 85 שנה, שנה מספקת לנו מידע נוסף, ובכן, אם כיום ארמן בן X, לפני 85 שנה, ארמן היה בן X פחות 85. נכון? ואם גילו של תרוש כיום הוא 5X, אזי, לפני 85 שנה היה תרוש בן 5X פחות 85. אנחנו הולכים 85 שנה אחורה בזמן, ולכן אנחנו חסרים 85. המידע הנוסף שהשאלה מספקת הוא שלפני 85 שנה, גילו של תרוש היה גדול פי 10 מגילו של ארמן, כלומר מספר 5X פחות 85 גדול פי 10 במספר X פחות 85. זה מה שנאמר בשאלה. זה היה המצב לפני 85 שנה. גילו של תרוש היה אז גדול פי 10 מגילו של ארמן. נרשום זאת כמשוואה אלגברית, יצא לנו משהו מוזר. 5x פחות 85 שווה ל-10 כפול x פחות 85, המשוואה מבטאת את הנאמר בשאלה. גילו של תרוש היה גדול פי 10 מגילו של ארמן. 10 כפול x פחות 85, נפתור את המשוואה, 5x פחות 85 שווה ל-10x פחות 850. נעביר את ה-x לאגף 1, ואת המספרים לאגף השני, ונקבל 5x שווה ל-850 פחות 85, נדלג על שלבי הביניים, 850 פחות 85, כן, נחשב 850 פחות 85 שווה ל, נחשב בעל פה, 800 פחות 35, 5x שווה ל-800 פחות 35, 830 זה 770, 770 פחות 5, 765. 5x שווה ל-765, מכאן x שווה ל... אוקיי, נחשב, 765 חלק ל-5, חילוק ארוך שווה לחלק 5 שווה 1, שארית 2, 26 חלק 5, 25, חלק ל-5, 5 עם שארית 1, ו-15 לחלק ל-5, 3, מכאן x שווה 153. יש לנו כמה אנשים שזכרו והגיעו לגיל מופלג ביותר. פתרון הבעיה הוא אם כן, וואו, ארמן בן 153 כיום, נבדוק את התוצאה. אם גילו של ארמן כיום הוא 153, רגע, יכול להיות שטעינו? נבדוק שוב, נבדוק אם התוצאה שקיבלנו הגיונית, כשארמן בן X תרוש בן 5X. זה נתון בשאלה. כנראה לא טעינו. החישוב שלנו נכון, תרוש מבוגר מארמן, לא צעיר ממנו. תרוש בין 153 כפול 5, תרוש בין 765 שנים. אפשר לקרוא לו מתושלח. ובכן, גילו של תרוש כיום הוא 765. גדל קצת הילד. נלך אחורה בזמן, 85 שנה, כשהם היו ילדים. בין כמה היה תרוש אז, סתם. לפני 85 שנה, נרשום את המספרים, x שווה 153, 5x שווה 765, אלה מספרים גדולים, מספרים תנכיים כאלה. חשב בזריזות, ובכן 153 פחות 85 שווה ל-72, בסיונו, נרשום 72, ותרוש היה לפני 85 שנה בין, אופס, שוב טעות בחישוב, זה לא 72, שערו לנו רק כמה שניות עוד לסיום הסרטון, נמשיך בפעם הבאה.